הצרות של המחויבות או אפשריות. כשבן אדם יש לו בעיה והוא מרגיש רע, זה בגלל שהוא אומר, רגע, יש לזה פתרון או אין לזה פתרון? נגיד בן אדם אין לו כסף והוא רע לו. למה רע לו? הוא אומר, רגע, יכול להיות שיהיה לי? יש אפשרות. אם הוא היה בטוח, לא משנה מה, אין לו יהיה לך. אוקיי, גם יש, גם אמרנו. אם הוא אומר, יש אפשרות שיהיה לי, הנה אני אעשה. אבל אם הוא לא יודע, הוא מתחיל להיות מדוסבך. עכשיו, כל הבלגן שיש לבן אדם בראש, זה בגלל שהוא כל הזמן עובר בין טוב לרע, בין רע לטוב. אם בן אדם היה לו רק רע, לא היה לו רע. הוא שוכח מה זה טוב, אני לא יודע מה זה טוב, לא זוכר מה זה טוב, לא מבין מה זה טוב. אף פעם לא היה לי טוב, אף פעם לא היה לי טוב. אם הוא מינת טוב נמחקת לך מהמוח, אתה לא יכול יותר להגיש רע. זה דבר הפוך, אם אדם היה לו רק טוב, גם לא היה בעיה. איפה הבעיה? שטוב לך, אתה אומר, אני מפחד שיהיה לי רע. רע לך, אתה אומר, אני רוצה שיהיה לי טוב. וכו' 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 וכו'. בעצם אתה אף פעם לא סגור מה קורה. עכשיו, הדרך לצאת מהלופ היא על ידי שבן אדם נצמד לאמת. מה זה אומר נצמד לאמת? נצמד לאמת זה אומר לראות את הדברים כפי שהם. המזל הוא שהאמת היא אחת. למה האמת היא אחת? אני אתן בדימוי הפשוט. זה כיסא. אם אומרים שאלה מה זה באמת, זה כיסא. אבל אם אני אגיד, מה זה בשקר, בשקר אתה יכול להגיד שזה שולחן, ושזה קיר, ושזה פיל, נכון? ושזה מטוס. אבל מצד האמת, האמת היא אחת. אם אתה אומר את האמת, יש רק תשובה אחת. איזה צבע זה? לבן, רק תשובה אחת. אם אתה שואל שקר, אתה יכול לתת הרבה תשובות. עכשיו, מה זה אומר? זאת אומרת, שאם הבן אדם נצמד לאמת, הוא היה רואה את הדברים כפי שהם, ואז או שהוא היה אומר, רע לי, או שהוא אומר, זה רע וזהו, זה טוב וזהו וזהו, וסדר אותה עניין. אין פה מה להסתבך. אלא מה? כשבן אדם לא נצמד לאמת, אז דברים רעים, פתאום הוא חושב שהם טובים, ושהוא חושב שאפשר לשנות אותם למרות שאי אפשר. ודברים טובים, הוא חושב שהם רעים, והוא חושב שצריך לשנות אותם למרות שאין צורך לשנות אותם. משהו כזה. הכל מתחיל מזה שהבן אדם בראש אין לו סדר, אין לבן אדם סדר בראש. לא מבין, רגע, זה טוב, זה רע, אני יכול לשנות את זה, אני לא יכול לשנות את זה, זה תלוי בי, זה לא תלוי בי, אם אני אעשה את זה ככה, אני אעשה את זה ככה, ואין לבן אדם מושג, הוא מסתבך, הוא מולבל חבל על הזמן. למה? כי הוא לא נצמד לאמת. עכשיו, אם אני נצמד לאמת, זה אומר שהוא רואה את הדברים בדיוק איך שהם, אומר, אוקיי, זה יכול להיות שיקרה, זה אולי יקרה, אולי לא יקרה, לדוגמה, יכול להיות שפטרו אותי, אבל אם יפטרו אותי, זה לא אומר שאני אף פעם לא אמצא עבודה, נגיד, כאילו, יש לו סדר בראש. נגיד לדוגמה, נגיד שבן אדם יש לו בראש מחשבה, אולי יפטרו אותי, המחשבה הזאת היא אמת, אז יש לו מחשבה נוספת שאומרת, אוקיי, ואולי אני אף פעם לא אמצא עבודה. אבל גם זה האמת, אבל מה הסיכוי שאתה אף פעם לא תמצא עבודה? קלוש. עכשיו, מה אני בא להגיד? אם אדם יש לו את האמת בראש, אז הוא אומר, אוקיי, זה אמת, זה לא אמת. זה פחד אמיתי, זה פחד שקרי, זה צריך לפחד. יש לו סדר בלנה. עכשיו, איפה פה הבעיה? שהרבה אנשים מבינים את הרעיון הזה של להיצמד לאמת, מבינים אותו, אבל הם אומרים, אני לא מצליח להיצמד לאמת. או שאומרים, אני מבין שהאמת היא שאני לא צריך לפחד, ואני בכל זאת מפחד. או אני מבין שהאמת היא שהמצב לא כל כך גרוע, ואף על פי כן מרגיש שהמצב גרוע. עכשיו, ממה זה נובע ומה הפתרון? זה נובע מזה שהבן אדם לא נצמד לאמת ביום יום. מאחר שהוא לא נצמד לאמת ביום יום, אז גם כשיש לו איזה בעיה, אז למרות שהוא רואה שאין בעיה, אבל הוא לא עוזר לו. נגיד שבן אדם מדמיין, ילד מדמיין שיש לו מפלצת מתחת למיטה. זה מה שהוא מדמיין, נניח. אז אומרים לו, בוא תראה שהיה מפלצת. מרים, אומרים לו, היה מפלצת. עכשיו, יש בן אדם שהוא כל כך בפרנויה, שגם שהוא רואה במו עליו שהיה מפלצת, אומר, אני לא מסוגל, למרות שאני רואה שאין, אני חושב שיש. אומרים לו, אבל תראה את האמת. אז יש בן אדם שלא בודק את האמת, אומרים לו, מה הבעיה, תבדוק את האמת, וזהו, וזה יעזור לך. אז הוא בודק, הוא רואה את האמת שאין לו מה לפחד, וזהו. אבל יש בן אדם שגם שהוא רואה את האמת הוא מפחד. איך יכול להיות מצב שבן אדם רואה את האמת מול עיניו, ואף על פי כן זה לא מציל אותו? איך יכול, תראה, אם האמת היא שיש מפלצת מתחת למיטה, אז האמת היא שיש מפלצת, זה מה יש, מה אתה רוצה? ואם האמת היא שאין מפלצת מתחת למיטה, אז זה מה יש, מה, אין מפלצת, מה אתה רוצה? ואם האמת היא שאתה לא יודע, אז אתה לא יודע, אז אתה גם יכול להיות, כאילו, מה שמחויב, מה שברור, ברור, אם אתה בטוח באמת, לא משנה מה יצא, אין לך בעיה, איפה בא בספק? עכשיו, השאלה כזאת, איך יכול להיות מצב שמאם רואה את האמת מול עיניו, ואף על פי כן רע לו? זאת השאלה. ומה התשובה? התשובה היא שבן אדם שרואה את האמת מול עיניו ורע לו,
זה בגלל שהוא לא נצמד לאמת בתחומים אחרים. לדוגמה, נגיד שהוא אוכל איזה אוכל, ואוכל לא היה לו כל כך טעים, והוא אומר, עזוב, האוכל הזה לא היה טעים. אבל למה אתה אומר שהוא לא היה טעים? תגיד, היה יכול להיות יותר טעים. הוא באמת לא היה טעים, הוא לא היה כל כך טעים. מה האמת? בוא נגיד, בן אדם נגיד צמא. אז הוא אומר, אני מת בצמא. למה אתה אומר, אתה מת בצמא? אתה מת בצמא או שאתה צמא? בוא נגיד, בן אדם מת בצמא. הוא אומר, אני צמא. למה אתה אומר שאתה צמא? אתה מת בצמא. למה אתה מנמיך את הרע? אם אתה עומד למות בצמא, תגיד, אני עומד למות בצמא. אל תגיד, אני צמא. אל תגיד, אני קצת צמא. תגיד, אני עומד למות בצמא. תגיד את האמת. לפעמים, אם זה רע מאוד, אל תגיד, זה רע קצת. הוא אומר, לא רק שדבר קטן, אל תגיד שהוא גדול, אלא גם דבר גדול, אל תגיד שהוא קטן. אם נגיד אתה במינוס גדול בבנק, אל תגיד, יש לי מינוס קטן. למה אתה משקר? זה גדול. אל תשקר בכלום, לא משקר יותר בכלום. עכשיו לאחרים, תשקר כמה שאתה רוצה, אבל עצמך אל תשקר. אסור לך במוח שלך לחשוב דברי שקר על המציאות. אם אתה לא חייב לעשות משהו, למה אתה אומר שאתה חייב לעשות אותו? אם אתה חייב לעשות משהו, למה אתה אומר אני לא חייב לעשות אותו? עכשיו, אם בן אדם משקר לעצמו במוח שלו, זה גורם לכך שהוא משבש בתוכו את המנגנון שהוא נצמד לאמת. זאת אומרת, הוא גורם לכך שהוא מתרחק מהאמת, עד כדי כך שגם אם האמת היא שהוא לא צריך לפחד, הוא ממשיך לפחד. למה? כי המוח שלו כבר התרגל לא לראות את האמת. המוח התרגל שגם שרואים את האמת, אומרים הפוך. כמו נגיד של אדם שמשקר, משקר, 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 עד כדי כך שאחר כך שהוא אומר משהו, הוא כבר לא יודע רגע, זה באמת ככה. למה? הוא כבר רגיל לשקר, אז הוא כבר לא יודע מה שהוא אומר, אם זה אמת או שקר. אוקיי, נגיד בן אדם, נגיד, הצליח במשהו, ואז הוא הולך ומספר לכולם, אני הכי טוב, והכי זה והכי זה. עכשיו, לאחרים, שספר להם שהוא הכי טוב. אבל השאלה מה הוא מספר לעצמו? אם לעצמו הוא חצי טוב, הוא אומר, אני הכי טוב לעצמו, אז הוא שיקר את עצמו. או הפוך, אם בן אדם, נגיד, נכשל קצת, הוא אומר לעצמו, נכשלתי לגמרי, הוא משקר את עצמו. עכשיו, ככל שבן אדם משקר את עצמו יותר בדברים הקטנים שכאילו טוב, מה זה משנה, נו, מה זה משנה? ככל שאדם משקר את עצמו יותר בדברים הקטנים, כך הוא מרגיל את המוח שלו לא להאמין לעצמו. וגם כשהוא רואה את האמת, הוא כבר לא מאמין לעצמו. הוא אומר, מי אמר שזה האמת? כאילו, הוא כבר לא, הוא רואה במו עיניו משהו, הוא אומר, אני לא בטוח שזה ככה. ואז מה שנגרע מזה, זה שאחר כך גם כשרע לו, הוא אומר לו, אבל בוא תראה, אין בעיה בכלל. הוא אומר, עזוב, זה לא עוזר לי, אני ממשיך לפחד. למה? כי הוא לא מאמין לעצמו. ולמה הוא לא מאמין לעצמו? כי הוא משקר לעצמו הרבה תחומים אחרים. מה זו בפרקטית? שאם אדם ביום יום מקבל על עצמו לא לשקר את עצמו בכלום. או לא לשקר את עצמו כמה שיותר. זאת אומרת, כאילו כמה שיותר לא לשקר את עצמו. שזה אומר לא להגזים בשום דבר. לא לטוב ולא לרע. אם טוב לך, אל תגזים ותגיד שזה יותר טוב. אל תגזים ותגיד שזה פחות טוב. ואם רע לך, אל תגיד זה לא משנה, ואל תגיד שזה יותר גרוע מה שזה. אל תזכר את עצמך בכלום. לאחרים, מה שאתה רוצה תגיד, תרגיש רע, תגיד טוב לי, תגיד תרגיש טוב, תגיד רע לי, זה לא אכפת לי מה אתה אומר לך, אבל לעצמך בלב, אסור לך לשקר לעצמך בכלום. אם אתה לא משקר לעצמך בכלום, ואתה תמיד אומר לעצמך את האמת, המוח שלך מתחיל להסתדר, ואז שאתה רואה אחר כך משהו, אוקיי, זאת האמת, בסדר, אין לי בעיה, כי זאת האמת. אבל אם אתה חופר לעצמך במוח עוד שקר ועוד שקר ועוד שקר ועוד שקר, אחר כך גם שאתה רואה את האמת, זה כבר לא עוזר לך. ולכן, בן אדם שיש לו נגיד סוג של מניה דיפרסיה, מה זה מניה דיפרסיה? שהוא פעם במניה, באיזו תחושה של התעלות, פעם בדיפרסיה, פעם בתחושה של דיכאון. למה? כי הוא לא נצמד לאמת. כי אם אתה אלוהים, אז אתה כל הזמן אלוהים, ואם אתה לא אלוהים, אז אתה כל הזמן לא אלוהים. תחליט, שאדם הוא במניה, היא קודם אמרה בדיפרסיה, וכו' וכו' וכו'. בין כך ובין כך ובין כך, הדרך לטפל בזה היא על ידי שאתה נצמד לאמת. תתחיל לראות את הדברים כפי שהם. אם בן אדם נגיד יש לו שינויים במצבי רוח, ומצבי רוח שלו משתנים וכו' וכו', מה שהוא צריך לעשות זה להתחיל להיצמד לאמת בדברים הקטנים. אל תגיד איזה תוכל, אתה רואה טלוויזיה, אל תגיד איזה תוכנית גרועה אם היא לא באמת הייתה גרועה. עכשיו אתה יכול להגיד כן, אבל היא הייתה גרועה. אבל האם אתה באמת מרגיש שהיא הייתה גרועה, או שאתה מרגיש שהיא לא הייתה כל כך טובה? מה אתה מרגיש? אם אתה מרגיש שהיא הייתה לא כל כך טובה, אסור לך להגיד גרועה. ואם אתה מרגיש שהיא הייתה גרועה, אסור לך להגיד שהיא הייתה לא כל כך טובה. אין דבר כזה.
אין דבר כזה. אם התוכנית אתה חושב שהייתה גרועה, אתה צריך לשאול את עצמך, לחבר את עצמך לפוליגרף של עצמך. כל מילה שאתה מוציא מהפה, לא כל מילה שאתה מוציא פה, כל מילה שאתה חושב בראש, לשאול את עצמך עד כמה אני מרגיש שזה האמת. נגיד, אתה רואה תוכנית בטלוויזיה, מה אני מרגיש? שהייתה טובה, שהייתה מצוינת, שהייתה מושלמת, שהייתה כמעט מושלמת, שהייתה גרועה, שהייתה אסון, שהייתה אסון טבע, שאני לא אראה אותה יותר לעולם. מה אתה מרגיש? מה הכי אמת? ואת זה להגיד לעצמך. אם אתה רואה תוכנית ואתה אומר, אין מצב שאני רואה את התוכנית הזאת יותר לעולם, אל תגיד, את התוכנית לא משהו. אל תנסה להגן על עצמך. למה בן אדם אומר, את התוכנית לא משהו? הוא אומר, לא נעים לי להגיד שזה התוכנית מאוד גרועה, כי אז אני ארגיש רע. אז בוא נגיד שזה לא משהו. אז הוא שיקר כאילו לטובה, אחר כך יצא לו שקר עקום לכיוון אחר, אחר כך דברים אחרים הוא יסבול מהכיוון ההפוך. תצמד לאמת, זה גרוע, זה גרוע, זה טוב, זה טוב, זה כמעט טוב, זה כמעט טוב. אל תשנה סדרי עולם. תהיה כנה עם עצמך. אם אתה לא יודע, תגיד לא יודע. אם אתה אומר, אני אבל לא יודע מה אני מרגיש. אוקיי, תגיד, אני לא יודע מה אני מרגיש, לא יודע אם זה טוב או רע. ואם אתה חצי חושב שזה רע, וחצי אתה לא יודע, אז אל תגיד, אני לא יודע. תגיד, אני לא יודע אם נטייה לחשוב שזה רע. אתה הבנת? לפעמים יש מצב שאתה לא יודע, ואל תגיד, אני לא יודע. תגיד, אני לא יודע, כאילו, לפעמים זה לא או שאתה לא יודע, או שזה כן, תגיד, לפעמים זה גם לא יודע וגם נטייה. תגיד, יש לי צדדים שאני חושב שזה טוב, יש לי צדדים שאני חושב שזה רע, ויש לי צדדים שאני לא יודע אם זה טוב או רע. תדייק כמה שיותר. ואז אתה בסוף תראה את הדברים כפי שהם. בסוף מה שיוצא, יוצא. אם זאת האמת, זאת האמת. נגיד שאני אומר, אני לא יודע. לא יודע אם זה טוב או רע. לא יודע. אתה יכול לדעת אם זה טוב או רע. אם אתה יכול לדעת, תבדוק. אם אתה לא יכול לדעת, זה מה יש, מה אתה רוצה, אי אפשר לדעת. לא. בשורה התחתונה, מה שאני צריך לעשות כדי לצאת מהלופ זה להיצמד לאמת. לא לשקר ביום-יום בדברים הקטנים. ולא חסרים שקרים קטנים שנראים לא מזיקים. בן אדם משקר בדברים הקטנים, הוא מרגיל את המוח שלו להתרחק מהאמת. אתה מתרחק מהאמת, אחר כך בא מולך אריה, בובה, מפחד ממנו. אתה אומר, למה אני מפחד? אבל אני מבין שזה בובה. כי אתה הרגלת את המוח שלך לא להאמין לעצמך. הבנו? אתה אמרת, זה לכן תמיד שאתה תגיד למישהו עצה, הוא אגיד לך, אני רואה שזה האמת וזה לא עובד לי, תגיד לו, אוקיי, בוא נבדוק בשאר התחומים איפה אתה נצמד או לא נצמד לאמת. מה אתה רוצה לשאול? אני חושב, נגיד, לא כל כך לנקודה האחרונה, אבל כללית. נגיד בן אדם שמאוד... אני חושב שהוא אובססיבי ביחס למחלה, לחולי מסוים. אוקיי. עכשיו... אובססיבי לחולי מסוים? לא, כאילו, אובססיבי כללי, אבל כרגע מדובר על הדוגמה שהוא... יש לו בעיה עם עיניים. יש לו בעיה גופנית מסוימת, חולי גופני מסוים. אני חושב שלו זה מחלה פיזית, אוקיי. כן, מחלה פיזית. עכשיו הוא... הוא מאוד אובססיבי בזה. זאת אומרת אובססיבי בזה, מה הכוונה? כאילו, כל הזמן בוכה ואני... ממש כאילו מתעסק עם זה כל היום. הוא אומר שהוא רע לו בגלל זה, הוא לא יכול לחיות. כל הזמן כאילו... הוא לא יכול לחיות, אבל הוא לא הולך להתאבל. כאילו. אוקיי. הוא סובל, כאילו כל הזמן מדבר רק על זה. אוקיי. עכשיו, איך נגיד בזה, איך אפשר לכוון אותו? ואני למשל לא יודע מאיפה להתחיל בכלל, כאילו. שמה, לאיפה אתה רוצה לכוון אותו? שזה קצת יורד מהלחץ. מה הכוונה שזה? לשחרר אותו קצת. מה הכוונה? זאת אומרת, שיורד מהלחץ, מה הכוונה? להכניס אותו יותר פרופורציה. לפעמים, אז אני אעשה לך הפוך. לפעמים, הדרך לגרום למישהו לא ללחץ, היא על ידי שמלחיצים אותו יותר. אם שהוא אומר, רע לי וזה, אז אומרים לו, כן, נכון, אין מה לעשות, זה מחויב, וככה זה וככה זה. הוא אומר, לא, אני אבל לא מוכן לקבל את זה, אבל צריך לשנות את זה, אוקיי, בוא תשנה את זה. כשמישהו מתלונן, הרבה פעמים שואל אותו, אז מה אתה רוצה? אז מה אתה רוצה? כן, אבל הוא לא בא מנקודה של... בא מישהו מתלונן, נכון? כן. מישהו מתלונן? אומר לו, מה אתה רוצה?
אבל מתלונן כאילו כתוב עובדה, אני לא רוצה שיהיה לי יותר. הוא לא כאילו אומר... אתה אומר לו, ולמה אתה מספר לי את זה? ולמה אתה מספר לי את זה? אתה אומר לו, ולמה אתה מספר לי את זה? אני רוצה לשתף אותך שירה לי. ככה הם רעים לי. לא, אני מספר ככה הם רעים לי. אוקיי, הבנתי, הבנתי, הבנתי. למה אתה מספר לי את זה כל יום? איזה סיבה? אתה חושב שאם תספר לי את זה כל יום זה יעזור? זה בעצמו כבר ילחיץ, כאילו, מה אתה חושב? לא מספיק רע לי, אתה רוצה... לא, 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 הפוך. אני חושב שרע לך, ואני חושב שבגלל שאתה מספר על זה הרבה, זה גורם לך שיהיה לך יותר רע. אתה צריך להפסיק לספר על זה ולא לחשוב על זה. אני חושב שאתה גורם לעצמך נזק כשאתה מספר על זה שרע לך כל הזמן. זה עושה לך רק נזקים. כי המוח שלך מתמקד בזה ואתה מושך לך אנרגיות של להיות. אתה צריך להפסיק לחשוב על זה. אבל להגיד, אבל זה כואב לי, אבל זה עושה לי... אוקיי, אז מה אתה רוצה לעשות? בסדר, נו, אבל זה מה יש כרגע, מה אתה רוצה? זה מה יש. אתה לא מבין שככל שאתה חוזר על זה יותר ככה, זה יותר אתה מעצים את הכאב? זה כאילו למשוך את הבן אדם לכיוון של האין פתרון. אז הוא יגיד, לא, אבל...